בכל פעם שאתם מוסיפים וניש למכונת הכביסה, אתם מאריכים את חיי הבגדים שלכם למטרה טובה. הפורמולה של וניש שומרת על צבעוניות, מסירה כתמים, מנטרלת ריחות ומשמידה חיידקים. אבל יותר מהכל, באמצעות שמירה על חיי הבגדים עם וניש, אתם מעניקים תקווה למישהו אחר. לאחר 5 שנות פעילות, שבהן נאספו 1,400 טונות של בגדים, וניש, בשילוב ארגון פתחון לב ותחנות סונול, מזמינות גם אתכם לתרום בגדי יד שנייה באחת מתוך 150 המחליות שהוצבו למטרת איסוף בגדים בעבור נזקקים בתחנות סונול בכל רחבי הארץ. כי בכל פעם שאתם מאריכים את חיי הבגד עם וניש, אתם מעניקים לו חיים חדשים במקום אחר.